איתנו ורד כהן ברזילי. היי ורד. היי תמי. ברוכה הבאה. תודה רבה. אז ורד, את יזמית חברתית, את עיתונאית לשעבר. את בעצם מייסדת מרכז מדיה נשים, ובתוכו גם את המאגר של מועצת החכמות, שבתוכו יש בעצם הצעה לעיתונאים, עיתונאיות, עורכים ועורכות, למומחיות בתחומים שונים, מאגר מומחיות. נכון. בעצם. זאת אומרת, כל הזמן את עושה דברים כדי להביא לשינוי. נכון. אוקיי. ואחד הדברים עם זווית, עם טוויסט מגדרי. עם טוויסט מגדרי, בדיוק. וזה גם אחד הדברים שאת עוסקת בהם ממש בימים האלה. ממש לאחרונה, במהלך השנה האחרונה, השקת שתי יוזמות חינוכיות חדשות. אחת נקראת Out of the Box, שזה מעבדת חדשנות למורות, והשנייה, המורה מאיה, פלטפורמה דיגיטלית חדשנית להוראת המתמטיקה והמדעים בבתי ספר. עכשיו, ראיתי את התוכנית, את תכף תספרי לנו על התוכניות האלה. איכשהו נדמה איך לא חשבו על זה קודם? איך זה לא קרה עד עכשיו? איך זה בכל פעם שמגיע מישהו עם איזשהו רעיון, בעיקר מישהי, עם רעיון פשוט, הגיוני, נכון, לתיקון מערכת החינוך, איכשהו אנחנו כל פעם מתפלאים, איך לא עשו את זה קודם? איך זה לא נמצא כבר במערכת? אז ספרי רגע על הפרויקט. כן, אז מעבדת החדשנות, המטרה שלה למעשה הוא לשים בפוקוס את המורות, המורים והמורות, אבל בעיקר במערכת החינוך יש משהו כמו 80% מורות והן הרבה יותר מוחלשות, ובעצם לתת להן איזה שהם כלים להעצמה. כי מה שקרה לאורך השנים, הן הלכו ודעכו ודעכו ודעכו, וקצת נרמסו, חלק בגללנו ההורים, חלק בגלל מערכת החינוך עצמה. לא, אבל אולי זה לא בגללנו ההורים, אולי ההורים באיזשהו שלב, כשהמערכת הצליחה להעלים לתוכה את כל ניצוצי האנושיות והיוזמה של מורות, אז הורים נזעקו ואמרו, רגע, אנחנו שולחים את הילדים שלנו לשם, כל יום, מוכרחים להשגיח, מוכרחים לעשות משהו, ואז באמת מי שאנחנו פוגשים כהורים זה את המורות האומללות. אני יודעת מה, אני חשבתי על זה, יכול להיות שזה גם התחיל מזה, אם את זוכרת, הרי מה נחשב מקצוע ההוראה? זה מקצוע מתאים לנשים. מה זה אומר מתאים לנשים? לאישה שכביכול כל מה שהיא רוצה זה ללכת לעבודה ולחזור באחת, כדי שהיא תוכל, אמרה לי אחת המורות פעם, אני צריכה לחזור מהר הביתה להכין שניצלים לילד. זאת אומרת, זאת מהות המקצוע, אבל זה לא מהות המקצוע הרי. זה לא מהות המקצוע, בעצם גם לא היה כך פעם. פעם האנשים המכובדים ביותר היו אלה שעסקו, האמת, בחקלאות, בנייה, בניין והוראה. אלה היו בראשית הציונות, עם בניית המדינה, הייתה הבנה מאוד ברורה שכדי לבנות מדינה צריך להשקיע בשלושה מישורים שהם משלימים מאחד את השני. ייצור האוכל, היכולת שלנו לעמידה עצמית במו ידינו, בניין הארץ, שזה הבנייה, אבל גם בניית דור העתיד, חינוך. והחינוך עליו בעצם כל היסודות בעצם עומדים ומתחילים ממנו, כי זה גם משפיע על הכלכלה, וזה משפיע על כל כך הרבה דברים שאנחנו מבינים את זה, מבינים ומבינות את זה, אבל אנחנו לא עושות שום דבר כדי לתקן את זה. אז מה התוכנית שאת מציעה? אז התוכנית עצמה בעצם... על איזה אנחנו מדברות כרגע? על מה? על מעבדת חדשנות? על מעבדת החדשנות, היא תפעל, אני מאוד מקווה, כבר בשנת הלימודים הנוכחית, תיקח קבוצה של מורות, בעצם תכניס אותם לאיזושהי מעבדה שבה אנחנו נוכל להתנסות באופן מאוד מאוד פתוח, וזה מאוד מאוד משמעותי. כי אחד הדברים, שאם את זוכרת בבית הספר, זה שלא נותנים לנו יותר מדי לטעות, נכון? יש כישלון או הצלחה. מה זאת אומרת? העיקר ההשתתפות מזמן נעלם, העיקר הניצחון. בוודאי, קודם כל זה הציון. ברור, יש תאריכים מסוימים שבהם כולם צריכים לדעת משהו, ואם לא כולם יודעים, אז או שמשנים את התאריכים לכולם, וזה מה שקרה בשנים האחרונות, ופשוט מורידים את הסטנדרט, או מלכתחילה פשוט מנפנפים החוצה את מי שלא עומד בקריטריונים. שזה קורה גם למורות עצמן, כי הן לפעמים מנפנפות את עצמן החוצה. זאת אומרת, המורות הטובות שהן מרגישות שהן לא מצליחות לתקן את המערכת מבפנים, זאת אומרת, הן מגיעות מאוד נחושות, הן הולכות, הן פשוט יוצאות החוצה. הבעיה היא גם שהן יוצאות החוצה, הן יוצאות ללא שום כישורים שבעצם מכינים אותם גם לחיים מבחוץ. המורות מאוד מאוד מנותקות כיום. אבל המעבדת חדשנות לא נועדה לתת להם כלים כדי לעזוב את המערכת, לא, אלא היא אמורה לתת להם כלים להשאיר אותן, בהחלט כדי להשאיר אותן. ולהעצים את המערכת. הרעיון הוא להעצים את המערכת, לשפר את מערכת החינוך, באמצעות מתן כלים וליווי למורות עצמן. כי בעצם מערכת החינוך היום אומרת, אני אשפר את מערכת החינוך על ידי זה שאני אתן כלים לילדים, אני אתן כלים למורים, למנהלים, אבל היא שוכחת את המורות. והמורות הם נטבח מאוד מאוד משמעותי בתוך הדבר הזה. מה שנקרא כאילו נכון, לא רק אלא שכל, אם תדברי אפילו עם אנשים בתוך מערכת החינוך, הם יגידו לך, כן, הבעיה המאוד גדולה שלנו זה המורות. עכשיו, המורות משפיעות על הילדים. הילדים כמובן, התוצאות שלהם, תוצאות המבחנים מושפעים מהמורות. הן חוליה מאוד מאוד חשובה, והיא חוליה חלשה.
ואת החוליה הזאת צריך לחזק, ואי אפשר לעשות את המהפך הזה מבלי שהן יעשו אותו בעצמן. אבל רגע, אמור להיות למורות בעצם, יש להם הרי יום חופשי בשבוע, שהוא לא יום שבו הם יכולות ללכת סתם לקניון לשתות קפה, אלא זה יום שבו צוותי ההוראה מקבלים השלמות, לימודים, ממומנים ומסובסדים על ידי המערכת, מתוך כוונה להעצים אותם כל הזמן. אז אני שוחחתי עם הרבה מאוד מורות, לפחות בחצי שנה האחרונה, הן טוענות שגם ההכשרות האלה, הרבה פעמים גם הן מתייחסות אליהן לא מאוד ברצינות, זה כזה, את יודעת, מציעים להם כל מיני דברים, וגם לפעמים הן עצמן, הן כל כך עמוסות שהרבה פעמים הן גם מנסות אולי להתחמק מזה, לפעמים הן לוקחות את הדברים הקלים, הן פשוט, אני חושבת שהמערכת פשוט מעמיסה עליהן כל כך הרבה דברים, כשהיא בעצם לא מעמיסה עליהם את הדברים החשובים, והיא גם לא נותנת להם את האפשרות להתפתח, אלא די מנמיכה אותם. שזו העצמה פרטנית, זאת אומרת של מורה, כל אחת כעולם בפני עצמו, או שיש פה התייחסות לחדר המורות, למורות כקבוצה, כוח נשי? גם וגם, כמובן, מודל התא שאותו הבאתי מהפעילותי. מודל התא, אז התא עיתונאיות. בדיוק, תא עיתונאיות, מהפעילויות שעסקתי בהן במסגרת מרכז מדעי נשים, מובא גם לכאן, והמטרה היא בעצם לבנות איזשהו תא שיתקיים בתוך, כל אחד בתוך בית הספר שלה, של מורה צעירה, מורה ותיקה וגם מנהלת, מתוך גם, אגב, לשבור את ההיררכיה, כי ההיררכיה בתוך מערכת החינוך היא אפילו יותר מחמירה ממה שאנחנו רואים היום בצבא. סליחה, אבל בית ספר זה לא דמוקרטיה. את לא היית באותם בתי ספר שאני למדתי מהם. נכון, הבעיה היא שהמוסד הלא דמוקרטי הזה באמת לא מאפשר למורות, עזבי של הילדים עצמם, הוא גם לא מאפשר למורות להביא שינויים לתוך מערכת החינוך. היא תקועה אי שם מאחור, הן רוצות להתפתח, אבל מערכת החינוך תקועה יחד איתה. זה חלק מהבלבול בעניין של בכלל מה זה דמוקרטי או לא דמוקרטי. מערכת היררכית לא חייבת להיות לא דמוקרטית. נכון. זה אחד. שתיים, מערכת היררכית, המשמעות שלה היא לא שכל מי שלמטה סותם את הפה ורק מי שלמעלה מחליט. מערכת היררכית, המשמעות שלה להפך היא דווקא העצמה שמחלחלת, נכון. כדי להרים את כולם ביחד. ההצלחה של מי שנמצא בתחתית הסולם בעצם מרימה את אלה שמעליו, וככל שמי שעומד בראש הסולם מצליח יותר, כך כולם אמורים להתרומם איתו. מסכימה. רק נקודה האחרונה, הדגש הוא על טכנולוגיה, כי למעשה בתי ספר של העתיד יהיו מושתתים על טכנולוגיה. טכנולוגיה זאת אומרת שימוש באמצעים טכנולוגיים, זה לא מקצועות טכנולוגיים, כי נכון, זה בית ספר יסודי. שימוש באמצעים טכנולוגיים, ולראשונה לתת למורות את הכלים הטכנולוגיים, את ההבנה הטכנולוגית, איך להשתמש בלוחות החכמים שנמצאים אצלם בכיתה, שאני לא יודעת אפילו לעשות בהן שימוש. זאת אומרת, לתת להן את ההכשרה איך להתמודד, קודם כל גם איך להתמודד עם כל הטאבלטים שהילדים מגיעים איתם. הן לא יודעות להשתמש בטאבלטים, הן לא יודעות להשתמש בלוחות חכמים, הן לא יודעות להשתמש בכלי גוגל, הן לא יודעות להשתמש בהרבה מאוד דברים שנמצאים כיום לרשותן, ואני לא יודעת מה לעשות איתם. אני חייבת לומר שאני למשל מוצאת בתור, אני מלמדת, אומנם לא ילדים בבית ספר יסודי, ואני מוצאת שלמשל הטלפונים חכמים שנמצאים בידיים של התלמידים שלי, הם לא אויבים שלי, הם הפכו להיות לכלי שרת מבחינתי בשיעור, אני רואה בהם ככלי עזר, ואני גם מנחה את התלמידים שהם לא צריכים להניח אותם בצד, צריכים לקבות את הצלצול, אבל הם יכולים ומוזמנים להשתמש בטלפון ככלי שפותח בפניהם עולמות תוך כדי השיעור. זה הפך להיות לכלי עזר מעולה. נכון. אנחנו נגיע גם לשם בבתי הספר? בוודאי, גם יתרה מכך, אני חושבת, ומדברים על זה היום גם במערכות החינוך הבינלאומיות על זה, שאם יש לנו ידע כה נרחב בהישג יד, למה אנחנו צריכים לשנן את הכל? זאת אומרת, אם הילד היום יכול לפתוח את הסמארטפון שלו ולחפש כל דבר שהוא רוצה, אז למה הוא צריך ללמוד את זה בעל פה? הוא צריך ללמוד לחשוב, הוא צריך ללמוד להיות ביקורתי, הוא צריך ללמוד הרבה, או היא צריכה ללמוד, זה מאוד מאוד חשוב. זאת אומרת, דווקא פה אני חייבת להגיד שאני לא כל כך מסכימה, אני חושבת שיש לשינון בדברים מסוימים, במיוחד באבני יסוד מסוימות, תרבותיות, לאו דווקא, את יודעת, לוח הכפל וכולי, כי בזה באמת אף אחד היום לא עושה חשבון ביד כבר, אבל יש לזה ערך מוסף מאוד גדול, כי זה הופך להיות לסוג של כוח עזר שממנו הילדים שואבים, כשהם הופכים להיות מבוגרים, שואבים אחר כך, זה עולם, את עולם המושגים שלהם. זה מאוד מאוד חשוב שלא לדבר על זה, שזה מעצים את השפה שלהם, משפר כישורים בסיסיים של כתיבה וקריאה, שצריך לזכור, עם כל הכבוד הטאבלטים, גם את זה אנחנו רוצים שהם ידעו לעשות כמו שצריך. נכון, אני מסכימה לגמרי, אבל לא כשזה חזות הכל, והיום בבית הספר זה כמעט 100% בעצם מתוכנית הלימודים. זה בעצם לפתוח את הכל, לבדוק את זה מחדש, ובעיקר להסתכל על המורות כעל הגוף, אולי היצורים החשובים ביותר בתוך המערכת, האורגניזם החשוב ביותר. כן.